ממשיכים במסע שלנו להכרת חוקים והצעות חוק מתוך יותר מ-225 חוקים שממשלת נתניהו, בן גביר, סמוטריץ' וגולדקנופ מקדמת. כמו שאמרתי ואני מזכיר בכל אחד מהסרטונים בסדרה הזו, מדובר בסדרת סרטונים שהמטרה שלה לגרום לכל אחד, לא משנה מאיזה מחנה הוא, להבין את העובדות, שמה שאני קורא לו הפיכה משטרית, אתם תקראו לו איך שאתם רוצים, ולשאול אם יש כאן ממשלת ימין עם מדיניות ימין, או ממשלה שמנסה להפוך את ישראל מדמוקרטיה ליברלית למשהו אחר. והפעם נכיר עוד חוק 1609 מם, תיקון מספר 141 לחוק יסוד התכנון והבנייה, או בשם שאני נתתי לו, חוק החברים של סטרוק. במסגרת החוק הזה, שכבר עבר קריאה ראשונה וממתין לקריאות שנייה ושלישית, השרה להתיישבות ומשימות לאומיות אורית סטרוק מקבלת את האפשרות למנות נציגים מטעמה בוועדה הארצית לתכנון ובנייה ובוועדות המחוזיות. רק תזכורת מי זו אורית סטרוק. הבן של הצבי קיבל 2.5 מאסר על התעללות בקטין פלסטיני כפות. היא זו שקראה לצה"ל כוח וגנר, היא זו שאמרה לראש השב"כ שהוא צריך לשמור על הפה שלו, היא מי שקבעה שבמדינת ישראל האמונה הדתית גוברת על ערך השוויון, היא מי שאמרה ששילוב חיילות כלוחמות בצה"ל פוגע בצה"ל, והיא מי שכתבה בינואר 2014 שאריק שרון נפטר שאי אפשר שלא להודות לקדוש ברוך הוא על זה ששרון נלקח מחיינו הציבוריים. בקיצור, קסם של בחורה. המשמעות המיידית של התיקון הזה הוא שהוועדות האלו, הארצית והמחוזיות, שאמורות לתכנן את הבנייה במדינה משיקולים מאוזנים של טובת הציבור והיישובים והגנת הסביבה וחלוקת משאבים וצרכים ממשלתיים וכן הלאה, הופכות להיות יותר ויותר פוליטיות ויותר ויותר בשליטה של השלטון המרכזי. דיקטטורה כבר אמרנו. כבר היום, מתוך 32 חברים בוועדה הארצית לתכנון ובנייה, לממשלה יש את הכמות הכי גדולה של נציגים, 12 נציגים, אחרי השלטון המקומי 10, אחרי זה 4 נציגים לגופים כמו הסוכנות ומינהל התכנון, ורק 6 נציגי ציבור בלתי תלויים. למה? מי צריך ציבור אם אי אפשר לשלוט בו? אבל לא רק שהדבר הזה יהפוך את הוועדות האלה לעוד יותר פוליטיות, זה גם יהפוך אותם לעוד כלי בארגז הכלים שסטרוק והחברים שלה בנו לעצמם. לא סתם היא לקחה את המשרד המונפץ הזה, התיישבות במשימות לאומיות עם מלא כסף. לא סתם היא רוצה להכניס נציגים שלה לוועדות. לא סתם סמוטריץ' הוא לא רק שר האוצר, הוא גם מתעקש להיות שר במשרד הביטחון ואחראי על מינהל האזרחי ועל אישורי הבנייה והתכנון ביהודה ושומרון. הם החליטו לשעבד את המדינה לצרכים המשיחיים שלהם על חשבוננו, על חשבון שיפור איכות החיים בדימונה, בלוד איפה שאני גדלתי, במצפה רמון, ברמלה, בחיפה, בתל אביב ובקריית שמונה. בקיצור, עוד דוגמה מצוינת לחוק שהקשר בינו לבין מדיניות ימין או בין עזרה לפריפריה או לחלשים הוא כלום ושום דבר. הוא עוזר לאנשים מאוד מאוד ספציפיים, מיעוט קנאי שהשתלט על המדינה וחטף את כולנו. אנחנו ממשיכים גם בסרטונים הבאים בנבחי ההפיכה המשטרית. לא סיסמאות, לא הצהרות ריקות מתוכן של הקואליציה, עובדות, הצעות חוק, חוקים, ממשיכים. נתראה בסרטונים הבאים.